אוקיי? התחלנו עכשיו, יופי. אנחנו רואים פה צינור מתקדם של חברת נטפים. המים זורמים בתוך הצינור, נכנסים לתוך הטפטפת. רגע. נכנסים לתוך הטפטפת, ויוצאים מהחור הקטן שנמצא מאחורי הטפטפת. מפה יוצאים המים. מפה יוצאים המים. לצמח. ישירות לתפוצת השורשים של הצמח. לשורש של הצמח, כלפי מעלה. מה שמדהים זה שהכמות מים מותאמת בדיוק לסוג הגידול החקלאי שלנו. עם חיישנים. יש לנו גם את האפשרות להתאסף פה חיישנים שיזהו את הצורך של הצמח במים. יפה, תסביר לנו את זה. ואז אנחנו רואים פה את המודל הגדול של הטפטפת הקטנה. אנחנו רואים את הפילטר שדרכו כן. עוברים המים. כן. אנחנו רואים פה מכסה. כן. אנחנו רואים פה ממברנת סיליקון שמפרידה בין הצד העליון לצד התחתון של הטפטפת. אבל כן. מה שהכי מעניין זה כן. לראות את מבוך המבנים המשולשים שבמבוך... איך המים עוברים? הם נכנסים דרך הפילטר ואז נעים בתוך המבוך של המבנים המשולשים. המבנים המשולשים מורידים את הלחץ עד להשגת קצב הטפטוף הדרוש לגידול החקלאי שלך נטו. ככה מכוונים את כמות המים לכל צמח. נכון מאוד. זה הפטנט הפורץ דרך של הטפטפות הישראלית. למה הזיגזגים האלה? הזיגזגים האלו נותנים לי מסלול ארוך של המים וחשיפה למגע כנגד המשולשים, וככה אני מקבל שבירה של הלחץ. ואז אין לנו אבנית על ה... האבנית מוסרת על ידי הפיכת התנועה הקווית לתנועה סיבובית שתולשת את הפלק של האבנית מדפנות הטפטפת. ואז היא יוצא בזרימה החוצה נכון לכיוון הצמח מלמטה. נכון, מהפכה. תחזיר לנו את הלבן הזה, מה זה הלבן? מהפכה. הלבן, הלבן. הלבן זו ממברנת סיליקון, שברגע שאני ממקם אותה, היא נצמדת או משתחררת מהפתח. אז היא רצה בפנים, הלוך וחזור. ואז המים עוברים משני מסלולים, בשני מסלולים. אוקיי, בסדר גמור. רגע, אם זה יהיה ארוך מדי, אז יהיה לך קשה להבין. לא יהיה לי, לא. טוב, אני רוצה את הזה שלך, מה קרה לך? אתה חלק מהסרט. תודה רבה, שמחה. תודה רבה, אני הייתי ליאור. ושיהיה לכם יום נפלא. אנחנו נתראה, תודה רבה.